שלום לכם וצהריים טובים. עכשיו זה רשמי, אנחנו בעיצומו של גל קורונה רביעי, למרות החיסונים. כך נשמע אתמול ראש הממשלה נפתלי בנט במסיבת עיתונאים מיוחדת שכינס. מרגע זה כולם עוטים מסכות במקומות סגורים. לא מוותרים על זה. נכון, זה קצת לא נעים, אבל זה מחיר זעום אל מול סגרים. אנחנו כאן בפרלמנט צהריים נעסוק בהתפתחות הזאת ונשאל האם הממשלה החדשה גילתה שעננות יתר בשבועיים האחרונים ונקטה במדיניות מקלה, ואיך היא מתכוונת לעצור את ההתפשטות עכשיו כשזה קורה במשמרת שלה. בינתיים כאן בכנסת עבר עוד לילה לבן במסגרת מלחמת ההתשה של האופוזיציה בקואליציה, קואליציה שמתקשה להשיג רוב, וחלק מהחוקים כלל לא עולים. אתמול זה היה התור של החוק נגד הפללת משתמשי הקנאביס הרפואי. ברע"מ התנגדו והרתו את החוק, חוק הדגל של מפלגת תקווה חדשה. נעסוק גם בכך. פרלמנט צהריים מתחילים, אומרים שלום לאריק זיל. שלום מזל. שלום לנדב אלימלך. שלום מזל. בוא נתחיל ונדבר על הקורונה, ההתפתחויות האחרונות. ידיעה מהבוקר על כך שרת החינוך, יפעת שאשא ביטון, דרשה מראש הממשלה ומשר בריאות לפטר כן. את שרון אלרועי פרייס, נכון. ראש שירותי הבריאות, דוקטור. זה דיווח של נדב אייל בידיעות אחרונות, שלמעשה מפרסם את העניין הזה, ששרת החינוך, שהייתה גם יושבת ראש ועדת הקורונה, אנחנו יודעים מה היא חושבת על המגפה הזו, למעשה מבקשת לפטר את דוקטור שרון אלרועי פרייס, אבל... כי היא לדעתה ולטענת העניין שם, היא יותר מדי מחמירה, יותר מדי הולכים לקיצון במשרד הבריאות, וצריך לשנות את החשיבה במשרד הבריאות, כאשר רוב האוכלוסייה במדינת ישראל כבר מחוסנת. שאשא ביטון אומרת זאת כל הזמן, אנחנו לא נמצאים כמו שהיינו בעבר. ניצן הורוביץ, שר הבריאות, מגיב לפרסום הזה בציוץ בטוויטר, ואומר שהוא מגבה את שרון אלרועי פרייס, את דוקטור שרון אלרועי פרייס, שהיא אחת מאנשי המקצוע הטובים ביותר, וכל אלה שמחפשים כותרות, שיחפשו אותם במקום אחר ולא שם. הנה אנחנו רואים קרב ראשון, אם תרצי, בממשלה, כן. בנושא הזה. שזה אומר בעצם שהקורונה הייתה ונשארה קצת תעלומה, כן. ואין איזה ספר מדויק שאומר בדיוק מה לעשות, איך לנצח מגפה. כל פעם משתנה. יש ספר. יש ספר כזה. אבל לא, אבל הוא לא, אבל הוא כנראה, לא נותן את כל התשובות. הוא לא נותן את כל התשובות. צריך לעשות לו מהדורה בית. מה קורה כשיש חיסונים, כן. כמו שאת אומרת, ובכל זאת יש מגפה. אז מה שקורה כנראה, ולשם אנחנו הולכים, זה פרסום בגלי צהל, שמדבר על כך שרוצים להכיל תו מרוקח, תו ירוק מרוקח, במקומות שיש בהם תנועה ושתייה ומזון. כלומר, אירוע כמו אירוע של חתונה, ששם אנשים מתחככים אחד בשני, יש אוכל ויש שתייה, שם להטיל מגבלות של עד 100 אנשים, או רק אנשים מחוסנים, כמו שאנחנו מכירים, על פי התו הירוק, אבל זה לא כולל למשל אירועי תרבות באולמות תיאטרון, ולא בקולנוע, כי שם אנשים אומנם אוכלים ויושבים ביחד, אבל אין ביניהם את החיכוך, אין ביניהם את הקרבה, אפשר להרחיק ביניהם. זאת ההתחלה, אנחנו רואים את ההתחלה של בעצם מגבלות אני, של הממשלה הנוכחית. בדיוק, אתה מדבר על תו ירוק מרוקח, אנחנו שומעים על אסטרטגיית הבלימה הרכה. נכון. יש הרבה מינוחים כאלה נורא נעימים, אבל כשהמגפה מתפרצת, היא מתפרצת. בהחלט. אתם נשארים איתנו, אנחנו רוצים עכשיו לצרף אלינו את השר לשעבר, יזהר שי, מכחול לבן, שהיה בממשלה הקודמת, חבר בקבינט הקורונה, ואחד האנשים שהכירו מקרוב את הנגיף הערמומי הזה. שלום לך. אהלן, שלום, חברים. איך זה נראה לך? זה נראה כמו משהו שצריך להסתכל עליו מקרוב. אמרת שהכרתי את הבן דוד הקודם של הווריאנט הזה שתוקף אותנו כרגע. ודבר אחד שאפשר להגיד לגבי כל הנגיפים האלו, צריך לתת להם כבוד בתור אויב הפכפך, ערמומי, שאנחנו באמת בצניעות לא יודעים בדיוק לאן הם מתפתחים ולאן הם מוליכים אותנו. אז אנחנו הכרנו את הגישה המאוד מאוד שמרנית של ראש הממשלה לשעבר, שגם סחף אחריו את הממשלה הקודמת וזאת שלפניה, ואחרי אנחנו רואים משהו אחר. האם יש פה לדעתך שעננות, או דווקא גישה שהיא מתאימה יותר לעולם עם חיסונים, ואולי לממשלה שיש לה יותר אמון מהציבור? אני חושב שהגישה הנוכחית היא לגיטימית,
אבל היא תומנת בחובה סכנות, ואין לי ביקורת. אני חושב שההחלטה, ההחלטות שקבינט הקורונה וראש הממשלה קיבלו בינתיים הן החלטות סבירות והגיוניות. יש לי אבל נקודה אחת שחשוב לדבר עליה, ואימון הציבור שאת בעצם נגעת בו, ומה מספרים לציבור. הציבור הישראלי חייב לדעת שהחלטות הממשלה בשבועות האחרונים תומנות בחובן הנחות וסיכון, והסיכון הוא שהוא גדול בהרבה מאפס, שחודש וחצי, חודשיים מהיום, אנחנו בסגר מלא, עם אלפי נדבקים, עם אולי 1,000 חולים קשה בבתי החולים, זה סיכון, הוא לא ודאי, והממשלה עושה נכון שהיא נוקטת בצעדים הגיוניים ולא היסטריים, אבל הממשלה חייבת להסביר לציבור ולכולנו את השיקולים שלה, כדי שלא נופתע, כדי שלא נהיה במצב שבו חודש מהיום, כשאין ברירה ונוקטים צעדים, כולנו פתאום בשוק גמור. יש בזה גם חשיבות עסקית וחברתית, אנחנו נערכים לשנת הלימודים, כולנו חייבים לדעת ששנת הלימודים כנראה תתחיל כמתוכנן, אבל יש סכנה שנובעת מהחלטות הממשלה האלו, ושוב, הן החלטות הגיוניות. אז זהו, אבל אנחנו שמענו אתמול את בנט, אני מניחה שגם אתה נחשפת לזה, והוא מתח ביקורת על הממשלה הקודמת, שכאמור אתה היית חבר בה, וגם חבר בקבינט הקורונה שלה, בואו נשמע. לצערי, עד לפני כמה שבועות, כל ישראלי יכול היה לעלות על מטוס ולטוס לכל מדינה, כמה שהיא תהיה אדומה וכמה שהיא תהיה מלאת מוטציות וזנים, והרבה מאוד ישראלים עם פקלאות עלו לערים הכי אדומות בעולם, ואף אחד לא עצר את זה. הייתה פה אוטוסטרדה פתוחה לרווחה של מוטציות ונגיפים. זאת הזנחה חמורה שהייתה קיימת משך שנה וחצי, ממש יום הכיפורים של הטיפול בקורונה, וזאת שעננות מחפירה שירשנו מקודמינו. שבועיים לתוך הקמת הממשלה החדשה, ב-29 ביוני, סתמנו את הפרצה הזאת. זה נשמע גם אפולוגטי, קצת כסתח אולי של ראש הממשלה בנט, אבל בכל זאת ביקורת מאוד מאוד קטלנית, יום הכיפורים. תראי, אנחנו מערבבים פה, אנחנו, זה הדיון הציבורי בישראל מערבב בין פוליטיקה לבין דברים אמיתיים. הביקורת שעכשיו השמעת של ראש הממשלה היא חסרת שחר, שדה התעופה לא היה פרוץ בהפקרות, אף אחד לא נקט בשעננות, את בעצמך אמרת שראש הממשלה הקודם, היא כבר היה יותר שמרני ויותר חרד, והצעדים שהוא דחף אליהם היו בהתאם. שדה התעופה אכן היה נקודת פרצה, והוא עדיין כזה, עם כל הכבוד לראש הממשלה הנוכחי, בנמל התעופה בן גוריון נכנסו בשבוע האחרון עשרות אלפי אנשים, ותרשי לי להניח שממשלת ישראל, דרך הרשויות האכיפה בשדה התעופה, לא יכלו היו לבדוק ברצינות האם אנשים הגיעו מארצות אדומות, אלא הסתמכו על ההצהרות שלהם והכוונות הטובות של מי שמצהיר, אם הוא היה שם או לא. ולכן שדה התעופה הוא עדיין פרצה, אנחנו צריכים להכיר בכך. יש כמות מוגבלת של בקרות שניתן להטיל בשדה התעופה, אלא אם כן סוגרים אותו לחלוטין. הממשלה הזו לא סגרה את שדה התעופה בצדק, אבל ראש הממשלה שלא יטעה את הציבור, כרגע בשדה התעופה בן גוריון, יש סיכוי לא רע שנכנסים אנשים נושאי וריאנטים, כמו שראינו שקרה. הווריאנט הגיע לפה מחול, הוא לא הומצא פה בעיר הקודש וגם לא במקום אחר, הוא הגיע לפה דרך שדה התעופה והוא ממשיך להגיע לישראל, כי אין לנו בקרה מלאה ואסור להטעות את הציבור. שוב, אם יש לי ביקורת על הממשלה והקבינט כרגע, זה לא על הצעדים שהם נוקטים, הם הגיוניים והם נכונים. אבל האם אבל יזהר שי, זה הגיוני ששלשום אומר בנט, מחליט קבינט הקורונה לקצר את הבידוד לשבוע, זה יוצר אפקט מהיר, אנשים מזמינים חופשות בחול, מספרים סוכני נסיעות שזה עולה ב-30%, יום למחרת הוא מדבר על זה שיש פה התפרצות, והוא קורא לציבור לא לנסוע לחול, תישארו פה בארץ, אז יש פה איזה זיגזוג. יש פה שורה של החלטות, ששוב הן הגיוניות מורן, אבל מה שראש הממשלה צריך להבין, שעלול לעמוד מישהו בעוד חודשיים על בימת הכנסת, ולהגיד לו שענן והחלטות מופקרות, בדיוק על אותן החלטות הגיוניות שהוא קיבל כרגע, ולכן, עזבי רגע את הרטוריקה, הציבור חייב להבין, יש פה סכנות, והסכנות האלו מצדיקות, קודם כל זהירות של הציבור וקבלת אחריות כל אחד באופן אישי, ודבר שני להבין, שהממשלה עכשיו לוקחת בחשבון,
את האפשרות, לצערי, הלא תיאורטית, אבל בסבירות נמוכה, שחודשיים מהיום כולנו בסגר רביעי מוחלט לחלוטין, שדה התעופה סגור והכל סגור, כי לא סגרנו אותו היום. ושוב, אני חושב שלא צריך לסגור היום, לא את שדה התעופה ולא את העסקים ולא את החתונות ולא את בתי הספר. ותגובה שלך, הכרת את דוקטור שרון פרייס, מה אתה חושב על היוזמה לפטר אותה של השרה שאשא ביטון? אני חושב שצריך להיזהר מאוד כשמפטרים פקידי ציבור. היו לי חילוקי דעות קשים ומרים עם הדוקטור אלוהי פרייס, חלקם היו אפילו ציבוריים. לא הייתי מעלה על דעתי לפטר אותה, כי אני חושב שהיא עושה עבודה טובה, חשובה ומקצועית. בעלי או אנשי הדרג הפוליטי הם אלה שצריכים לקבל החלטות קשות ולשאת באחריות. Mm-hmm. אתה נושא באחריות שאתה אומר, שמעתי את דברייך או את דבריה של הגברת אלוהי פרייס, הבנתי את דעתה ואני מחליט אחרת, כי אני איש ציבור ואני אשא באחריות, בתנאי שאת או אתה מוכנים לשאת באחריות. אין טעם לפטר את דוקטור אלרעי פרייס כי היא אומרת דברים שלא נעימים לאוזנינו, יש טעם להקשיב לה ולקבל אחריות על ההחלטות. זה מה שהממשלה צריכה לעשות, וכל מה שנאמר עכשיו בימים האלה חייב להיחרט ולהיזכר, כי שוב חודשיים מהיום, אני מקווה שכל ההחלטות היו נכונות, וכולנו נעמוד פה ונריע ונמחא כפיים. וזה משהו שנוכל לדעת רק בעוד חודשיים, כי כמו שלמדנו, הקורונה זה נגיף שדורש מכולנו, ובטח ממקבלי ההחלטות, להיות צנועים, לבוא אליו בצניעות. אמרת את המילה הנכונה, קודם כל צניעות, ואחרי זה לקבל אחריות ושקיפות מלאה. הציבור חייב לדעת מהו הסיכון שלוקחים היום, כדי שאף אחד מאיתנו לא יופתע. מי שמזמין חופשה לאמצע אוגוסט, שידע שהחזרה לארץ עלולה להיות בספק, שלא יתלונן אחרי זה. זר שי, בדיוק, שכל אחד ייקח גם את ההחלטות של עצמו. תודה רבה לך. תודה, יום טוב. אנחנו חוזרים אליכם, אז אנחנו רואים כן. בעצם ממשלה חדשה שנופל עכשיו, כנראה, מה שנראה כמו משבר קורונה, אולי בעצימות נמוכה, אולי לא, אין לדעת, אבל היא מתקשה לתפקד גם כקואליציה, ואנחנו תכף נתאר גם את היממה האחרונה, אבל מילה שלך, נדב, על החוק להפללת קנאביס רפואי שנופל, בעצם לא מביאים אותו להצבעה אתמול. כן, תראי, החוק הזה שעולה אתמול ששרן השכל הוא סיפטום אחד מהקואליציה וההתנהלות של הקואליציה הנוכחית. ביקורת הבוקר הזה לאחר שחוק הדיינים שתכף נדבר עליו נפל 51 מול 51 בגלל תקלה, טעות אנוש, היושב ראש שהצביע נגד, החוק הזה נפל. ואת יודעת, גם כשיושב ראש טועה, אז איפה יתר חברי הקואליציה? אנחנו נראה 60, את זה תכף, את ההתנפלות שהייתה כן, 61 חברי קואליציה, איפה הם נמצאים? לא נמצאים כאן, ראש הממשלה לא נמצא כאן, שהוא חבר כנסת להצביע. ולכן הבוקר ביקורת מתוך הקואליציה, כלפי ההתנהלות של הקואליציה, שאין מישהו שמרכז את הקואליציה, ביקורת כלפי בנט ולפיד, שמעניין אותם רק העבודה בממשלה, ומזליחים את הכנסת, והקואליציה כאן מתפרקת, וגם על זה שהשר המקשר בין הממשלה לכנסת, איש שהוא גאון פרלמנטר, זאב אלקין, לא חבר כנסת, אולי הוא עזב במסגרת החוק הנורווגי, אז החוק הזה של הקנאביס הוא סיפטום לעניין הזה, כי הנה אתמול, יודעים שאין להם רוב, הבא קואליציה, רם מסרבת לתמוך בחוק הזה, מביאים את ההצעה הזאת לדיון, ובמהלך הדיון בסופו של דבר שרן השכל מבקשת למשוך אותו, כי מנסה כי להגיע להסכמות מול מנסור עבאס, לא שאומר לה, מנסור עבאס. לפני כן בטוח שלא, אחרי זה הוא אומר לה בואי נגיע להסכמות, הרצון היה להעלות אותו אתמול דווקא, אומרים לי, במטרה להראות איך כן, אחרי שמגישים את הצעת החוק, כן משכנעים ולא מוותרים עוד קודם לכן. נראה שזה לא כל כך עובד. לא רק שזה לא עובד, בסוף בוא נדבר רגע שנייה על המנגנון הזה. כי הרי ועדת שרים לענייני חקיקה, כמו שאתה אומר, היא הוועדה שקובעת משמעת קואליציונית. הרי אין עוררין על זה, כך זה היה כל הזמן. עוברת ההצעה ועדת שרים לענייני חקיקה. מי עומד בראשה? שר המשפטים. שר המשפטים. שחברתו, של חברת מפלגתו. אבל מגיע החוק הזה, עוברת ועדת שרים לענייני חקיקה, מגיע לכנסת, שרן השכל מציגה את החוק, ובסוף לוקחים אותו בחזרה. כלומר, יש פה בעיה אינרנטית בתוך הקואליציה, שרם היא לא חלק מהממשלה. היא לא חלק מהממשלה, היא לא חברה בוועדת שרים לענייני חקיקה. דברים עוברים, בלי שהם נסגרים עם רע"מ, ממשיכים ומתקדמים. אבל רע"מ כבר עשו שריר ביום ראשון. עד רבה. אם עשו שריר, ואם אמרו, ואם ידעו, למה להתבזות? למה להביא את החוק עד לרגע האחרון? והיום, חברת הכנסת שרן השכל אומרת בגלי צהל, היא אומרת,
אנחנו חושבים שבעוד שבועיים רעם יגיעו. ואם רעם לא יגיעו, יהיו לזה השלכות קואליציוניות, על ההסכמים הקואליציוניים, כי הם מפרים הסכמים קואליציוניים, זה כבר פירוש שלי, אנחנו גם נפר הסכמים קואליציוניים שלהם, ואני רוצה להזכיר כאן משהו שכבר שכחנו. בהסכמים הקואליציוניים בין רעם לבין ימינה, בעוד שבועיים, הממשלה צריכה לקבל החלטה של הכשרה של 3 יישובים בדואים בדרום. להכשרתם, יישובים בלתי חוקיים. עוד שבועיים אמור לעלות חוק הקנאביס. האם יקשרו בין שני הדברים? יכול מאוד להיות. זה מתחיל להיות מאוד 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 צפוף, מאוד מאוד לחוץ. הקשיים שרם מערימה לקואליציה מתחילים להיות קשים גם לקואליציה, אבל שוב, זה תלויים זה בזה. איך כל הסיפור הזה מסתיים באמת בפרסה, בבוקר, אחרי לילה לבן, יושב ראש הכנסת מיקי לוי כבר מרות, גם הצבב כנראה מרותים, והוא טועה, והוא מצביע בעד. כן, נגד עם האופוזיציה, כן. עם האופוזיציה, החוק לא עובר. בקריאה שלישית, זו הצבעה האחרונה. בואו נראה את זה. אני טעיתי. דקה. בסדר, רגע. הצבעתי בטעות. דקה. אני מחדש את הישיבה. בבקשה לשבת. לאור העובדה שלא ניתן לשנות את ההצבעה שלי, ולא היה רוב בהצבעה בקריאה שלישית, החוק בקריאה שלישית לא עבר. הייעוץ המשפטי יבחן את השלכות התוצאה של 51-51. כרגע החוק לא עבר. אבל זה לא יפה מה שאתם עושים. ואומרים עכשיו שלום לחבר הכנסת יעקב אשר מיהדות התורה. היית בין החוגגים הבוקר. מי שעובד קשה כל כך הרבה שעות ודבק במטרה, אז אין ספק שגם אפשר אחר כך לשמוח. אבל זה לא שמחה סתם, כי אני רוצה שכולם יבינו שהחוק הזה שנקרא חוק הדיינים, זה לא איזה משהו שהולך לעשות איזה רפורמה, לא איזה חוק חשוב, זה חוק שאמור לפתור את התסבוכת, שאיך אלקין יוכל להיות חבר בוועדה למינוי דיינים, בגלל ההסכמים הקואליציוניים שעשו עם מפלגות אחרות. זה כל הסיפור. וזה גם חוק שאמור להוציא אתכם החוצה. מהסיפור הזה. אז היום הוא כבר תוקן, הוא בהתחלה התחיל עם להדיר אותנו לגמרי, היום זה תוקן עם להדיר אותנו למחצה, אבל זה שלהדיר אותנו זה מצווה גדולה, אני יודע, אבל זה שאלקין צריך עוד ג'וב, זה אני לא חושב, שבשביל זה מדינת ישראל, ממשלת ישראל, כנסת ישראל, צריכה 14 שעות לדון בעניין הזה, אבל אנחנו כמובן נעשה את התפקיד שלנו, יש הרבה חוקים. אבל החוק הזה יעבור הרי בסוף. זאת הייתה טעות, זה היה עובר אם... לדעת, יש אמרה שאומרת, או שהפריץ ימות, או שהכלב ימות, או ששניהם ימותו. אני לא יודע. אני אומר דבר אחד. ההתנהלות של הקואליציה אל מול האופוזיציה היא התנהלות דורסנית באמת. וכמים פנים אל פנים. לכן גם ההתנהלות שלנו... אז אני רציתי לדבר איתך על זה, על ההתנהגות שלך. אני זוכרת אותך כיושב ראש ועדת החוקה, מאוד סולידי, מאוד מאוד עדיב, מאוד מאוד משכין שלום, ופתאום בדיונים הליליים יוצאים ממך דברים קצת פרועים, בואו נראה רגע אחד כזה, שיש איזו התקדשות בינך לבין המחליף שלך, יושב ראש ועדת החוקה, חבר הכנסת גלעד קריב, הוא מתנצל לבסוף, אבל כך נראו הדברים. אתה מוזמן לצפות בזה כמובן, שוב. אל תפריע לי, אמרתי לך. אתה הצעקות שלך עוברות לי ליד האוזן. אל תפריע. אל תפריע, תשב ואל תפריע. אני אומר מה שאני רוצה כשאני על הדוכן. אתה בטח לא הילד שלי, אם היית הילד שלי, הייתי שוטף את הפה שלך באקונומיקה ובסבור. חבר הכנסת יעקב אשר, בבקשה. אז כאמור, חבר הכנסת קריב התנצל, הלכת לשטוף את הפה באקונומיקה?
לא, הוא לא אמר את זה, הוא אמר שאם היית ילד שלי, הייתי שוטף לך את הבן הקודם. כן, אבל הוא שלח אותך בעצם, כן. אז אני חיפשתי מיד את שר הרווחה, שאולי ישלחו איזה עובד סוציאלי, לבדוק שהיא בבית שלו, חלילה הוא לא עושה את זה. אבל רואים שם שאתה ממש פגוע וכועס ו... אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה, שתי סיבות. קודם כל, מעבר לחילוקי דעות והמיוס שיש לי כלפי המשנתו של האיש הזה, אבל בלי כל קשר לזה, הוא עומד ומסביר את החוק בצורה כזו רצינית. תבוא, תהיה גבר, תגיד זה חוק של ג'וב שלא יסתדר לנו קודם, תעבירו אותו, לא תעבירו אותו, נעשה מה שצריך. הוא מסביר את זה, ואחר כך הוא תוקף את האופוזיציה על כל ההסתייגויות, שיש שם הרבה מאוד הסתייגויות לא ענייניות. הוא רק לא בדק בדפי היסטוריה לפני כמה חודשים, כשיש עתיד ומפלגת העבודה הגישו הסתייגויות, איזה הסתייגויות היו שם, על ראש הממשלה, על בלפור, על אשתו, הסתייגויות מצחיקות כאלה, בלתי ענייניות. הוא יושב עם הרשת של איזשהו רב ראשי לישראל, או משהו כזה, מטיף. אבל אולי זה, הוא גם, אתה יודע, גם הוא כבר לא יכול היה להכיל את הדלגיטימציה שעושים לו, את ההשפלות שהוא חווה. יכול להיות שגם הוא הגיע לאיזה שלב. תראי, אני לא יודע אם הוא הגיע לשלב כזה או לא הגיע לשלב כזה. אתם כל הזמן אומרים שהוא לא יהודי, שהוא לא רב. אנחנו לא מדברים, אני לא שמעתי אף אחד שאמר שהוא לא יהודי. מישהו יהודי הוא יהודי, וזו עובדה. אנחנו רק אמרנו שמבחינתנו אדם שהוא לא דתי, זה בסדר, אבל אדם שלוקח את הדת והופך אותה, את יודעת מה, אני שאלתי אותו, באמצע הזה אתם לא שידרתם, הוא הקריא איזה משהו מהתקנון של הכנסת, שזה מחייב שככה צריך לנהוג. אמרתי לו, למה? אתה הרי רפורמיסט, אתה עושה רפורמות, למה אני צריך להישען על תקנון הכנסת הישן מלפני 40 שנה? בוא נשנה אותו, מה שאתה משנה את ההלכה ואת היהדות. יש לנו ביקורת קטלנית על האנשים הללו, כי הם הורסים את היהדות בתוך הארץ. אוקיי, הביקורת, כן. הביקורת שלי באותו לילה הייתה על העמדת הפנים הזאת, שכביכול הוא מעביר פה איזה... חבר הכנסת יעקב אשר, לפני שאנחנו מסיימים, כמה זמן, כמה כוח עוד יהיה לכם לבלות בלילות בכנסת? הרי זה לא מפיל את הממשלה. היום קיבלנו הרבה כוח חזרה, ואני אומר לך שוב פעם, אם הקואליציה תיכנס איתנו לאיזשהו מוד יותר נורמלי של מסע ומתן או של הבנה, שגם הקואליציה צריכה את הייצוג שלה, כי אחד הדברים הנוראים זה הנושא הזה של הייצוג בוועדות, בוועדת הכספים, מפלגת הליכוד עם 29 מנדטים מקבלת שתי חברים, והמשותפת עם שתי חברים מקבלת גם, עם שישה חברים מקבלת שתיים. טוב, אז אתה אומר, יכול להיות שיהיה איזה פיוס בדרך, אנחנו צריכים להיפרד. לא הולך להיות. לא פיוס גדול, אבל איזה... סיפור אהבה לא. גובה להבות יכול להיות לרדת. חבר הכנסת יעקב אשר, יהדות התורה, תודה רבה לך. המילה שלך, יניר. כן. זה הרבה מעבר לוויכוחים. כן, לא, פה... דם רע ממש. כן, כן, פה יש דם רע ממש, ואנחנו רואים את הקואליציה והאופוזיציה לא מצליחות להסכים על שום דבר. אגב, פה באופן יוצא דופן יש גם מהות. כלומר, החבר'ה, כמו חבר הכנסת יעקב אשר, החבר'ה החרדים באמת לא רצו לראות את החוק הזה ולא רצו לראות את השינויים בו, אבל שאר הדברים, כמו למשל חוק הקנאביס, שאנשי הליכוד תמכו בו, אני מזכיר לך את ראש הממשלה, מנסה לתת פייט לפייגלין במערכת הבחירות הראשונה ומציע פה אי הפללה וכן הלאה וכן הלאה. בסוף אנחנו צריכים לראות איך הקואליציה והאופוזיציה הזאת מסתדרות. שבוע הבא, תקשיב, מנוחה. מי זוכר אבל, מי מצביע נגד, מי מצביע בעד, זה אותו דבר. גם הקואליציה מצביעה נגד חוקים שהיא... לגמרי, לא, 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 חד משמעית. חוסר הענייניות, חוסר הענייניות, זה אני רוצה לומר מילה, כי אם היינו רואים את כל הקטע, היינו רואים את מיקי לוי, יושב ראש הכנסת, פשוט מגיע שם למצב של כאוס שהאופוזיציה עולה עליו, הקואליציה בבלגן, הוא פשוט נוזף בהם, בעידי צילמן, יושבת ראש הקואליציה, שהם לא יודעים לעבוד שם. הם צריכים לעשות איזה חשבון... לגמרי צריכים לשבת היום ולחשוב איך הם בשבוע הבא ובעוד שבועיים. והעניין הזה של הצעות החוק שאמרתם שקשה להם, ראינו גם אתמול הצעת חוק של איימן עודה על הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא מחדלי המשטרה. חברי הקואליציה הערבים מצביעים נגד, יושבים שם ממש חמוצי סבר פנים. ונתניהו, הליכוד. נתניהו, הליכוד, מי שהיה בשלטון עד לא מזמן מצביע בעד. מילה אחרונה ממש ממש. יושב ראש כנסת חדש, שטועה בשבוע האחרון, לפחות פעמיים,
אבל יודע לתקן תוך כדי תנועה. גם עם עניין של נתניהו לא לתת לו לעלות, הוא תיקן ונתן לו לדבר. גם פה, הבוקר, על פי התקנון, יכל למצוא... אנחנו רואים שהוא משתדל. יכל למצוא פרצה ולאשר את ההצבעה שלו, החליט שלא. בהחלט. גם על זה צריך להגיד מילה טובה. מיקי לוי בהחלט משתדל, וזה לא פשוט משהו. בדיוק. לילות ארוכים. תודה רבה, יניר קוזין. תודה רבה, מזל. ומצטרף אלינו עכשיו סגן שר הביטחון, חבר הכנסת אלון שוסטר מכחול לבן. שלום לך. שלום, מזל. איפה אתה היית בלילה האחרון, סליחה על השאלה? הייתי במקום שראוי להיות. כאשר נדרשתי להצבעה, הייתי בהצבעה, וכשחזרנו בשעה 8, המשכנו להצביע. אז זה לא בגללך נפל. הייתי מרוכז, הבנתי שאתה על חודו של קול, ביטלתי ישיבות חשובות מאוד שקשורות למשרד הביטחון, כי צריך לשמור באמת על הרציפות השלטונית, גם דרך הרשות המחוקקת. תגיד, יש לך כבר, אתה מספיק ותיק כדי להשוות, גם בכנסת הקודמת לא היה פשוט, הייתם בממשלה, היית שר בממשלה, לא היה לכם פשוט עם מול האופוזיציה, ואחר כך ההתפלגות בתוך כחול לבן המפולגת, זה דומה? לא, שונה לחלוטין, היום אני שבע רצון, באופן אסטרטגי, אנחנו נמצאים עם אנשים שחושבים כמונו, שיש צורך לייצב את השלטון, ועיקרם חושבים ממש כמונו בתחומים מהותיים כמו מדיניות חוץ וביטחון, ויש, אני רוצה לשים על השולחן ועל ראש שמחתי בכל אופן, את השותפות היהודית-ערבית התקדימית, הכל כך מענגת מההיבט הדמוקרטי, אי אפשר להסתיר את זה, אגב... אבל קצת סחטנית הייתי אומרת, כי רם... תתני לי לפרגן לראש הממשלה לשעבר, לחבר הכנסת, ראש האופוזיציה כרגע, בנימין נתניהו, שפרץ את חלק מהטאבו הישראלי לשותפות הזאת, ואני כל כך שמח שזה קורה, זה נכון, שכמו בכל הרכב חברתי, ואני אמון על הרכבים חברתיים שונים ומגזרים שונים, בוודאי שיש רוב גדול שמוכן לשאת בנטל ולקבל את הפשרות, ויש מי שמשלם מחירים גבוהים וגם מצפה לתמורות. ואני חושב שאחד ההישגים הגדולים של הממשלה הזו, זה, כשאמרתי, היכולת לעבוד ביחד עם ה... אבל זה לא, אתה יודע, אנחנו באמת רוצים לפרגן, אבל זה לא ניכר. אפשר להגיד, היכולת לעבוד ביחד, אבל זה לא עובד. אנחנו רואים את הכנסת בכאוס, את הקואליציה, לא מצליחה לעלות חוקים, או נופלת, או מושכת את החוקים, זה לא עובד. לא, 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 בואו נדייק. מה שאנחנו מדברים כרגע, או מה שהתקשורת יכולה לדבר, כי זה מה שמעניין, זה על מה שלא מצליח. אנחנו נו, אז על מה נדבר? זה חלק מה... אז אני רוצה להזכיר שהרוב הגדול, 90% מהעבודה הפרלמנטרית של הממשלה מצליחה. אבל הדברים הקשים, הלועטים, הבעייתיים, לא עוברים. ראינו את זה עם חוק האזרחות. לא, בוא נראה רגע, בוא נראה, אני רוצה לשים את הדברים בפרופורציה. מה שמדינת ישראל צריכה כרגע זה תקציב. היא צריכה יציבות שלטונית, היא צריכה מדיניות נכונה של ביטחון וחוץ ובעניין הקורונה. עכשיו, יש דברים אחרים שאני לא רוצה לפחד ממעמדם וחשיבותם, אבל... חוק הלגליזציה, הקנאביס, כבודו במקום המונח, אפשר לטפל בו בעוד זמן. שאלת הדיינים חשוב, אני חושב שזה סוג של מהפכה קטנה שראוי לעשות אותה, אפשר לעשות את זה עוד מעט. חוק האזרחות, עם כל הכבוד, זה לא מבשר את סוף הציונות והדמוקרטיה במדינת ישראל. אנחנו נעשה את זה, ובינתיים... זה לא, אתה יודע, את זה אמרו איילת שקד ונפתלי בנט ראש הממשלה, לא אתה ואולי גם לא אני. הם טענו את זה שזה סוף לא, אני, העולם. אני חושב שלא ראוי היה לא לקבל. אני חושב שכל אי הצלחה, בין אם הוא תוצאה של תקלה טכנית ובין אם תוצאה של עניין מהותי, שווה לטפל בזה. אני לא, גם לא רוצה להיכנס למשחק הזה. באמת, הגנון הפרלמנטרי שבו מנסים לעקר אותנו, את הממשלה הנבחרת, הלגיטימית, אתה יודע, אופוזיציה. אתה היית פעם באופוזיציה, כן, בעבר. הייתי. אז אופוזיציה. שנותיי גם כשלא הייתי בכנסת, ידעתי שהאופוזיציה במשטר דמוקרטי, כאשר היא עוסקת במהויות, היא מתייצבת לצידה של הממשלה, אבל בסדר גמור, רוצים לשחק את המשחק הזה, אין בעיה. אנחנו נאמין. זה המשחק הדמוקרטי, זה הכנסת. כן, רק הוא לא היה, זה רכיב חדש
שבו גם בנושאים מהותיים, בעצם יש פה אמירה, הממשלה הזאת לא לגיטימית, לא שאנחנו לא מסכימים לה, היא לא לגיטימית, וזה הבדל עצום. אני מוכר על כך, אני חושב שזה לא ראוי, ויחד עם זה, זה מחזק אותי ברצון לשפר את התפקוד שלנו, גם ברמה הטכנית, גם ברמה המהותית, ואנחנו נמשיך. טוב, מה שנקרא המשך יבוא, אנחנו נהיה פה לעקוב אחריכם. כן, אני חושב מזל. כן. מעת לעת האופוזיציה תשמח, וכל הדרך למיצוי כהונתה של הממשלה הזאת. סגן השר אלון שוסטר, כחול לבן, תודה רבה. תודה, יום טוב. אנחנו נשארים עם הדרמות במליאת הכנסת, וכאמור הרבה אכזבות נרשמו במהלך הלילה הזה. ביניהן, אחד הסעיפים המרכזיים בהסכמים הקואליציוניים, חוק הקנאביס של תקווה חדשה שדיברנו עליו קודם, אתמול החוק הזה לא עלה להצבעה, לאחר שרם הודיעו שלא יתמכו בחוק, מכיוון שמועצת השורה אסרה עליהם לעשות זאת. מצטרף אלינו עכשיו אורן לייבוביץ', לשעבר יושב ראש מפלגת עלה ירוק ועורך מגזין קנאביס. שלום לך. שלום, שלום מזל. אז עקפת מן הסתם אחר ההתרחשויות אתמול. זה היה אמור להיות איזשהו עוד דגל שיכולתם להניף. זה נראה קרוב, מפלגת אופוזיציה בהחלט. מגישה את החוק הזה, והנה הכל קורס. איך הרגשת? מפלגת קואליציה מגישה את החוק הזה, בהחלט. וקודם כל, הערה לגבי מה שאמרה... קודם כל, תסביר מה זה החוק הזה, כי לא כולם יודעים, אז בוא נסביר. קודם כל, כן, ובהמשך למה שאמר השר שוסטר, שהוא אומר, בסדר, נעביר את החוק הזה בהמשך. החוק הזה מדבר על הפסקה של הפללה, של אלימות ממוסדת קשה מאוד, נגד מאות אלפי ישראלים. בכל חודש נפתחים 1,000 תיקים במשטרה על שימוש עצמי בקנאביס, לא על סחר, לא על עבירות גידול, לא הספקה, שום דבר, שימוש עצמי, כולל פשיטות על בתים. שזו עבירה פלילית, ומה העונש עליה, ומה עובר האדם שזה קורה לו? העונש עליה בסעיף החוקים הוא עד 3 שנות מאסר. צריך להבין את הדבר הזה, זה לא צחוק. זה נותן לכוחות משטרה הצדקה להיכנס לבתים פרטיים ללא שום סיבה, רק בשביל איזה, הם הריחו איזשהו ריח, והם משתמשים בזה בשביל התעמרות באנשים שלא פגעו באף אחד, שעושים שימוש עצמי בקנאביס, כמו שכל אחד מאיתנו משתמש. ואיך זה משבש להם את החיים, אורן, סליחה? מזל, תיק פלילי לא מאפשר לאנשים להתקבל לעבודות. הוא יכול לגרום לאנשים לאבד את החזקה על הילדים שלהם בהליכים של גירושים. וזה עצם החוויה של משטרה שנכנסת אליך הביתה, רק מי שחווה את זה יודע את זה, יודע איך זה מרגיש על בשרו, זה פשוט היום ונורא. אז זה הסיבה למה היה צריך את החוק הזה, ועכשיו לחוק, מה בעצם לשון החוק, מה הוא היה אמור להסביר? החוק בעצם אומר דבר מאוד פשוט, מי שמחזיק קנאביס בכמות מסוימת שהיא מוגדרת לשימוש עצמי בלבד, זו תהיה עבירה, אבל זאת לא עבירה פלילית. הוא ישלם קנס, הוא יעמוד באיזשהם תנאים, אבל זה לא עבירה פלילית, זה המינימום של המינימום, כן? כי הדרישה והצורך האמיתי הוא להסדיר את השוק הזה באופן חוקי, בדיוק כמו אלכוהול או דברים דומים לזה. עכשיו, היה לזה רוב ועדה, רגע, שנייה, לפני 8 חודשים, ועדה מיוחדת של ממשלת ישראל דנה בנושא הזה, בדקה את כל הדברים, את כל העזרות, את כל החששות, הכל, כולל המתנגדים, כולל הדוחות, הגיע למסקנה שצריך להסדיר את זה. היה לזה רוב, זה כבר עבר קריאה טרומית בממשלה הקודמת, והממשלה התפרקה לצערנו, ועכשיו הגענו למצב הזה. היה לזה רוב עקרוני בסך הכל של הכנסת. הליכוד, לצערי הרב, יחזב מאוד את המוני מצביעיו תומכי הקנאביס, למרות שהוא הבטיח שהוא יתמוך בזה. הליכוד היו יכולים לצאת אתמול ענקיים, לקנות את עולמם, אם הם היו אומרים, אוקיי, רעה מתנגדים, אנחנו נבוא לעזרת הציבור ונעשה את זה. במקום זה הם סרבו, הם התעקשו על הקטנוניות הזאת של להתעמר בקואליציה בכל מחיר. אז רגע, אבל בוא נדבר כן על הקואליציה, כי הם, אתה יודע, אפשר לבוא אליהם בביקורת, בסוף הם האופוזיציה, הם לוקחים את הסיכונים שלהם, אבל יש פה ממשלה, ויש פה קואליציה עם המפלגות שהן הכי אוריינטד לדבר הזה, גם מרץ, גם תקווה חדשה, גם מפלגת העבודה, גם כחול לבן, וזה נופל, אז זה לא יעבור. פשוט ביזיון, ביזיון עצום, אין מילים, אין מילים, את יודעת. ברחת לנו קצת, אורן?
אורן? שומעים אותי? אנחנו שומעים אותך, הנה, אנחנו בסדר, כן. דיברת על הביזיון הגדול, כן. כן, כן, אנחנו בהתחלה צחקו על זה שמנסור עבאס, חבר הכנסת, הוא ראש הממשלה בפועל, ואנחנו רואים שזה מה שקורה, כעסו עלינו שאמרנו את זה, זה מה שקורה בפועל. המועצת השורה מחליטה בשביל הציבור הישראלי שהחוק הזה לא יעבור, בעוד שבועיים מרחו אותנו, בעוד שבועיים זה יעלה שוב. איך זה יעלה שוב? פתאום הם יסכימו, אין שום סיכוי. אולי לא ניסיתם לפנות למנסור עבאס? להגיע אליו? אנחנו ניסינו גם לטיבי, גם לעבאס, לכולם, הם אמרו לנו שאין שום סיכוי. חוץ מחבר הכנסת כסיף שאמר, אני מצפונית לא אצביע נגד הדבר הזה בשום סיבה, גם אם אני לא אצביע בעד כי יש משמעת סיעתית, לא אצביע נגד, הוא יצא בסדר, אבל כל השאר אין עם מי לדבר, לא מוכנים לשמוע, והאבסורד הגדול הוא, דרך אגב, שחבר הכנסת מיקי זוהר אמר כבר לפני 10 ימים, שהוא יודע שזה מה שיקרה, כי הוא דיבר עם אבס, ואבס אמר לו שזה מה שיקרה, אבל בקואליציה עוצמים עיניים, וזה נראה קצת כאילו מנסים פה לעשות, יודעת, לקבל כותרות, לעשות רעש, לקבל תקשורת, כשיודעים מה הולך לקרות. מה המסקנה מזה, אורן? המסקנה לצערי היא שאנחנו צריכים ללכת עכשיו, אני כבר שוחחתי עם פעילים בכירים בארגונים שלנו, ואנחנו מתכוונים ללכת פיזית, להיפגש עם אבס ועם טיבי, ואם זה לא יעבוד, אנחנו גם נגיע אליהם לבתים, להפגנות, נתחיל את התהליך מההתחלה, כאילו אנחנו 10 שנים אחורה, אין מה לעשות, הם האנשים שקובעים, אז מולם אנחנו נצטרך לפעול. זה אבסורד, אבסורד עצום, אני לא מאמין שמדינת ישראל נמצאת במצב הזה. אורן לייבוביץ', עורך מגזין קנאביס, תודה רבה לך. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים לברר ולדון בסוגיית פתיחת שנת הלימודים, האם היא יכולה להתנהל כסדרה, או ששוב בחסות נגיף קורונה, ילדי ישראל ימצאו את עצמם מול מסכי המחשב מחוברים לזום. ראש הממשלה נפתלי בנט כאמור התריע אתמול שאם הציבור לא יעטה מסכות, אנחנו נחזור למציאות של סגרים מהר מאוד. מצטרף אלינו עכשיו מי שהיה מנכ"ל משרד החינוך, שמואל אבואב, שלום לך. שלום וצהריים טובים. אתה צופה מן הצד על ההתרחשות הזאת, על התנהלות הממשלה, על התנהלותה אולי גם של שרת החינוך החדשה יפעת שאשא ביטון. לאיזה מסקנה אתה מגיע? שאנחנו לא מוכנים? שאין דבר יותר חמור מאשר שנת הלימודים תיפתח בסימן של חלוקה לקפסולות. לפצל את אני רוצה להסביר מדוע. אין שום סיכוי בעולם, יש 20,000 גני ילדים. אין שום סיכוי בעולם לפצל את הגנים שהילדים ישעו בו זמנית כל ימות השבוע בגנים. אם תתקבל החלטה לעבור חזרה לחלוקה של הגנים, זה אומר שהילדים ימצאו 3 ימים, חצי מהגן, יום ראשון, שני, שלישי, ורביעי, חמישי, שישי, מחצית הגן. התוצאה השנייה של זה, זה שההורים לא יוכלו לצאת לעבודה. זאת אומרת, יש לנו פה כבר תהליך שמרתק את כל החברה כולה למצב שאי אפשר להניע את גלגלי החיים ואת גלגלי המשק. ולפני שמישהו מוציא מהבל פיו, בצורה כל כך קלה וכל כך פשוטה, לפתוח את שנת הלימודים בחלוקה של גני ילדים, שאין לזה התכנות, זה לא עניין תקציבי, כי משרד החינוך לא מסוגל בחודש ימים למצוא 20,000 גננות נוספות ו-20,000 סייעות ו-20,000 מבנים פיזיים. זה ברור, כבר עברנו שנה שלמה של קורונה. אז בשביל מה לדון בדברים שהם דברי הבל ואין להם שום... אז מה, איך לדעתך צריך להתנהל מול הדבר הזה שהוא כל הזמן מפתיע, הוא כל הזמן משתנה, ואנחנו באמת כמה חודש וחצי לפני פתיחת עוד שנת לימודים, ואין פה איזו אסטרטגיה. בצורה מאוד ברורה. גני הילדים נפתחים כסדרם במידה ואי אפשר שכל הילדים יתחככו אחד עם השני, מחצית הגן נמצאים בחצר, מחצית הגן בתוכו, בזמנית במידה וזה מצב חירום. כיתות בתי הספר היסודיים לומדים בכיתות מלאות, אבל לא יוצאים להפסקה ובאים במגע עם כל הכיתות כולם. כיתות א' בהפסקה בשעה זו, כיתות ב' בשעה כזו, ואז מונים חיכוך של כולם באותו זמן.
לגבי הגדולים אפשר להסתדר, הם מספיק בוגרים, בינתיים יעברו את החיסון ולא מכניסים את המערכת לעוד שנה. עכשיו תראי מה קרה בשנה הזו. זה לא עניין שרק שאני מתאר את הקושי הארגוני ואת חוסר הנוחות שיש למערכת החינוך. יש נשירה רחבת היקף של ילדים שנטשו את המערכת. למה? כי הם לא בנויים, לא מסוגלים, לא בגלל שהם לא רוצים. אין להם מסוגלות לגלות קשב וריכוז ולמידה בזום מרחוק. מצב שני שקרה זה שנוצרו פערים כמעט ב-30% מהילדים במתמטיקה, בשפה, באנגלית ובמדעים. אז האוכלוסייה החזקה תסדר לילדים האלו מורים פרטיים. האוכלוסייה החלשה פערה פערים יותר גדולים ממה שהיה בעבר. אז כן, סליחה. הדבר השלישי, שנוצרו פה בעיות רגשיות מאוד מאוד עמוקות, ילדים נכנסו לבידוד, הגיעו למצב של התרחקות חברתית, ילדים לא מסוגלים לייצר סדר יום עצמי, אי אפשר, ילד לא בנוי לסדר יום עצמי, הוא בנוי לסדר יום מובנה, לסדר יום שעולם המבוגרים מכוון אותו, לסדר יום שהעולם המבוגרים מפרה אותו. ילד לא יכול להיות כך הרבה זמן. אז מה בעצם קורה פה? כי יש שרה שהיא באה מתחום החינוך, היא דוקטור לחינוך, היא גם התעסקה הרבה עם קורונה, והיא עכשיו, אנחנו שומעים שהיא דורשת לפטר את דוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי הבריאות. אז אולי הקשב שלה לא במקום הנכון? עם כל הכבוד, שרת החינוך לא צריכה לפטר אנשים במשרד הבריאות, בכלל. שר הבריאות היה מציע לפטר את יושב ראש המזכירות הפדגוגית או את מנהל המנהל של חברה ונוער. אין זה עניינו של שר להכתיב מי הפרסונות, מי נושאים בתפקידים המקצועיים. יש פה התערבותה בטריטוריה שלא שייכת אחד לשנים. יש מספיק צורך להשתלט על משרד החינוך שיש בו 200,000 מורים, יש בו 2,400,000 תלמידים, ועוד 4 מיליון הורים, זה כמעט כל מדינת ישראל במערכת החינוך. זאת אומרת, יש לה מספיק עבודה. בדיוק ככה, ואני מציע לכולם לא לטשטש את הגבולות. בדיוק כמו ששר הבריאות לא יכול לקבוע לשרת החינוך איך תתנהל שנת הלימודים, הוא יכול להמליץ לה המלצות מקצועיות, אבל בסוף היא מנהלת את מערכת החינוך, ושר הבריאות מנהל את מערכת הבריאות, והמשטרה מנהלת את הצד המבצעי. וכשאתה שומע על התוכנית של שר האוצר לגרוע את הסבסוד להורים במעונות יום במגזר החרדי לילדים של אברכים, אז פה היא כן צריכה אולי להתערב, שרת החינוך? זו שגיאה שאין לה גיון לקבל החלטה למנוע מהילדים של הציבור החרדי להימצא במעונות. מדוע? היום יש לנו קרוב למיליון חרדים במדינת ישראל, הם מהווים 11% מכלל האוכלוסייה. בעוד 40 שנה, הם 4 מיליון חרדים במדינת ישראל. אם אנחנו לא נבין שאנחנו צריכים לכוון להשתלבות של החרדים במרחב הציבורי של מדינת ישראל, והדרך להשתלב היא לשלב אותם במעונות, לפצל את כיתות הלימוד באוניברסיטאות בהפרדה מגדרית. שמואל אבואב, הקו הוא מאוד מאוד משובש ואנחנו לא מצליחים לשמוע אותך, אז תודה רבה על הדברים שכן שמענו ובינתיים להתראות. תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הדרמה המשפטית של אתמול. פרקליט המדינה הכריע שרומן זדורוב יזכה למשפט חוזר. הדרמה הזאת מגיעה לאחר שנים של עירורים ומאבק ציבורי שירער גם על הלגיטימציה אולי של הפרקליטות, ונשאלת השאלה איך המשפט הזה יתנהל ואיך הוא ישפיע על מערכת המשפט. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין ססי גז, מבחירי המשפטנים בארץ, מומחה למשפט פלילי. שלום לך. שלום ברכה. הפתיע אותך המשפט החוזר? כי הייתה איזו ציפייה שהכל יבוטל. לא, הפתיע זה לא הפתיע, יחזר. אין הפתעות. אני כבר לא מופתע. מה שאני ראיתי אף פעם לא יופתע. זה אחד מהאופציות שהיו עומדות
בפני פרקליט המדינה, והוא החליט לנהל את המשפט, צריך להבין גם מה, את השיקולים שלהם. הם בעצם באים ואומרים, אנחנו כן יכולים להוכיח. המדינה אומרת לעצמה, זה שיש רעש ציבורי ותקשורת, זה לא, לא הופך את ההחלטה של בית המשפט שהחליטה להרשיע. אני סבור אחרת, הייתי מאוד שמח שהמשפט הזה לא היה ממשיך, וסוף סוף היו מוכריזים עליו כחף מפשע. גילוי נאות, אני כן מכיר את התיק טוב, אני לא רק מהתקשורת, כי אני קראתי אותו פעמיים, הוא היה אצלי בשולחן. קראת אותו באיזה נסיבות? יותר... היית חלק מהגנה מעם, אוקיי. הם באו אליי לבדוק פעמיים אפשרויות של עיסוק במשפט החוזר וכל זה. אני רק אמר דבר אחד מאוד פשוט. בתיק הזה יש הרבה יותר מספק סביר. זה תיק בעייתי מאוד. זה תיק שמבוסס אך ורק על הודעה של נאשם, וההודעה הזאת אין לה שום ממצא פורנזי, והיא מאוד בספקות לעומת מה שהממצאים בשטח. יש שם ממצאים שתומכים דווקא בנוכחות של אדם אחר. וכשיש דעת מיעוט ששופט בית המשפט העליון, שהוא היה בית דין, כבוד השופט דנציגר, כשדנציגר החליט שיש ספק, קשה לי כסניגור לראות אדם יושב מאסר עולם, שלפחות שופט אחד בבית המשפט העליון, אב בית דין, החליט שיש ספק והוא זיכה אותו. אבל מה אתה חושב, קשה לי גם עם העובדה ש... למה ההכרעה של פרקליט המדינה הייתה כזו? מה, משחק אגו, מה עמד לדעתך מאחורי ההחלטה הזאת? אני מאוד מקווה שזה דעתו וזה מחשבתו וזה מחשבה של הפרקליטות. לי יש תחושה, כאחד שכן מכיר את המערכת טוב, שהם לא כל כך יודעים לעשות בדק בית, והם לא יודעים להודות בטעות. וזה מפריע לי כסניגור, שהפרקליטות לא יודעת להודות בטעות, אם היא נעשתה, היא לא עושה אף פעם בדיקה פנימית לגלות, היא תומדת תמיד על שאלה, הם בני האור, הם תמיד הסופים. זאת בעיה קשה מאוד, שלא רק בתיק הזה גיליתי אותה. זה לא שחלילה בחס יש לנו פרקליטות רעה. יש לנו פרקליטות טובה, עושה את מלאכתה, היא לא פוליטית, אבל היא בטוחה בעצמה. אולי יהירה קצת, אנחנו רואים את זה עכשיו במשפט נתניהו. קצת הרבה יהירה. היא גם יהירה, גם אין מי שיבדוק אותה. בואו נזכור, פעם הקימו לה מבקרת מדינה, מבקרת במשפטים, המבקרת הזאת כבר לא בתפקיד, וגם את הדוח שלה אף אחד לא קרא, הם קראו אותו בעין, לא בעד. והיא עם הרבה כוח, יש לה כוח רב מאוד, אני לא מכיר מערכת בישראל שיש לה כל כך הרבה כוח כמו פרקליטות במשטרה. וכשיש לך כל כך הרבה כוח ואין מי שירסן לך אותה, אין לרסן את הכוח, אני קצת בבעיה בתיק הזה. אז יכול להיות שהם נוטלים פה סיכון מאוד מאוד גדול, כי אם הוא יזוכה במשפט, אז זה תהיה מכה, לא יודעת אם אנושה, אבל מכה כבדה מאוד, לא? נכון, אבל הם יגידו לך, זה לא תפקידנו, אנחנו לא, ככה הם יגידו לך, לא, אנחנו לא קבלני הצלחות, לנו יש ראיות, עם זה אנחנו יכולים בבית משפט, אם בית משפט מזכה, אז עשינו את עבודתנו. אבל אני לא מקבל את זה, אני חושב שאדם שישב 15 שנה, מאסר בפועל, ואת גם שואלת לצלך עוד שאלה שלא נשאלת פה, כשהוא יהיה במאסר. בוא נגיד שאתם צודקים בעמדה שלכם לגבי העובדה שאתם רוצים לנהל משפט חוזר, אבל אתם צריכים להחזיק אדם בנסיבות האלה במאסר, תסכימו לשחרר אותו, אם אתם כבר החלטתם לנהל את המשפט. לכן הביקורת שלי כפולה, א', על עצם ההחלטה על ניהול משפט חוזר, זה מאוד קשה לנהל משפט חוזר בישראל. אז תגיד לנו בקצרה מה המשמעות, איך זה אמור להתנהל, הליך כזה, מגישים מחדש כתב אישום. נכון. שום דבר שהיה עד היום לא קיים. כלומר, לא החלטות של בית המשפט העליון, ולא... יש את ההתחלה של המשפט, המשפט מתחיל מההתחלה, משפט החוזר, הם צריכים להציב את הראיות, ההחלטות לא קובעות פה כלום, ראיה, יהיה עדויות, חקירות נגדיות, חקירות ראשיות, ובית המשפט אחרי הסיכומים יחליט אם הוא מרשיע אותו או מזכה אותו. אבל קשה מאוד לנהל משפט אחרי 15 שנות שעברו מאז, לך תדע מה העדים זוכרים. זה גם יהיה משפט מאוד ציבורי, אני חושבת. כן, זה יהיה משפט ציבורי, זה יהיה משפט עם מעקב, יבואו העדים, יעידו. תראו, זאת החלטה לא קלה לפרקליט המדינה. אני חושב שהוא נתן סיכונים מיותרים. אני חושב, כאחד שקרא את התיק הזה, שבתיק הזה יש יותר מספק, וכשיש ספק, אין ספק. וצריך לזכות את האיש הזה. עורך הדין ססי גס, תודה רבה לך על הדברים האלה.
ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לעניינים הפוליטיים ולנסות לסכם את השבוע האחרון, שהוא גם היה השבוע שבו מלאו חודש להקמתה של ממשלת השינוי, ממשלת בנט לפיד. איתי באולפן מוטי יוחנה, חבר מרכז ליכוד ויועץ אסטרטגי, ומצטרפת אלינו באמצעות הזום דינה דיין, פעילה חברתית וחברה במפלגת העבודה. שלום דינה. שלום, צהריים טובים, מזל, צהריים טובים. טוב, אז הכנתי לכם שני דברים, ואחר כך אנחנו נתקדם הלאה ככל שיותיר לנו הזמן. הדבר הראשון זה המינוי שעורר סערה של חברת הכנסת אבתיסאם מראענה לוועדת החוץ והביטחון, פעם ראשונה שאישה ערבייה יושבת בוועדה הכי יוקרתית בכנסת. ומוטי אוחנה, עקפתי אחריך בטוויטר, למה זה הפריע לך כל כך? היא חברת כנסת, היא חברת כנסת לגיטימית במפלגה ציונית, אין שום חוק שמונע ממנה להיות בכל ועדה בכנסת. נכון, רק גם לא היה שום חוק שמנע מנתניהו להיות ראש ממשלה, והם עשו קמפיין של שנים עליו. עוד פעם הגענו לנתניהו. אבל בוא נדבר על אבתיסאם מראענה. המינוי שלה לוועדת החוץ והביטחון מציג בצורה הכי בוטה את הצביעות של הצד השני. אני רק אזכיר את גדעון סער, אנחנו לא נשב איתה בקואליציה. אני אזכיר את הילד שקד, בשום פנים ואופן, אני ובנט, אנחנו לא נסכים עם אחת כזאת לשבת בקואליציה. ואחרי דקה, לא רק שהם יושבים בקואליציה, הם ממנים אותה לוועדה. טוב, אז הטענה שלך היא לגדעון סער ולהם, שהם בצביעותם הרבה, ממנים אותה לתפקיד של חברת ועדת החוץ והביטחון. אבל עכשיו, על המינוי עצמו. רגע, אז אני אגיד על המינוי שני דברים. אחד, למנות מישהי שביזתה את חיילי צה"ל, כן, את זכרם של חיילי צה"ל וזכרם של נפגעי השואה, דווקא לוועדת החוץ וביטחון, זה חוסר טעם מוחלט. אוקיי, אז אני רוצה שתתחברי לדברים האלה, דינה דיין, כי באמת היא פרסמה בעבר, צריך לומר, וגם התנצלה, פוסטים שנויים במחלוקת, מאוד מאוד מטריסים, גם כלפי ניצולי השואה וכלפי חיילי צה"ל. אז כמובן שאני לא אהבתי לקרוא את הפוסטים שלה, אני מכירה אותה שנים רבות, ולא אהבתי לקרוא את הפוסטים בעבר, וכבר בפברואר או במרץ היא התנצלה, מעומק הלב, היא התמודדה במפלגה ציונית, היא בחרה להתמודד במפלגה ציונית, אז אני מחלקת את התשובה שלי בעצם לשתיים, בסדר? אני שמחה ומברכת על כך שאישה, כל אישה, יושבת בוועדת חוץ וביטחון, ובטח ובטח אישה שמייצגת את הציבור הערבי בישראל. אני חושבת שזו הגדולה של הכנסת שלנו, וככה היא צריכה להיות, וזה מציג באמת, ומראה שהכנסת הנוכחית היא כנסת הרבה יותר ייצוגית, ואני אישית מרגישה לא רק נוח עם זה, אני מרגישה גאה במינוי הזה, ואני חושבת שכל ישראלי צריך לחוש כמוני. זה לא מינוי מטריס? בעיני אולי ציבור, כי אנחנו יודעים שבזמנו גם במפלגת העבודה היו כאלה שאמרו אנחנו לא, אפילו היו כאלה שביטלו את החברות במפלגת העבודה בגלל שהיא נפטרה. אבל היו בשוליים, ואני מקשיבה היטב לאבתיסאם, אני לא הופכת אותה לפלקט, ואני לא הופכת אותה לכותרת, ואני לא אוהבת את דפי המסרים, לא מימין ולא משמאל. גם בימין חוטאים בזה וגם בשמאל חוטאים בזה. ומי שמקשיב לאבתיסאם יודע שהאישה הצעירה הזאת עברה מהלך פנימי עם עצמה משנות ה-20 המוקדמות שלה, שבאמת היא הייתה בועטת ומטריסה, וחלק מהדברים שהיא אמרה בזמנו, לפני יותר מעשור, נאמרו בצורה מאוד מאוד מטריסה. אישה הזאת היא דוגמה באמת לאישה שמייצגת את הציבור ממנו היא באה, היא מייצגת בצורה מאוד אינטליגנטית. אנחנו כציבור צריכים לשמוע ולהקשיב לדברים שהיא אומרת ולשמוע את האותנטית. Okay. בסופו של דבר נציגה אותנטית. אני מבינה את הכעס בואי נגיד על הצביעות שלה, של הימין והקואליציה הזאת, ואני אומרת את זה כאשת שמאל, כי אכן זוהי ממשלה שמאלית, או ממשלה שמאלנית, כמו שאוהבים להגיד.
צריך להגיד את זה, רואים את זה. אני חושבת שאם זה מוטי יסכים איתה. אבל אני מסכים, אבל אני לא מבין מה הגברת דיין אומרת. היא אומרת שהיא במפלגה ציונית, אבל מצד שני היא לא ציונית. זה לא מה שאמרתי. שנייה, אני אומר שהיא לא ציונית. היא מייצגת ערבים, ראית ערבים ציוניים, בודדים, אני רוצה להגיד לך שיש... אבל למה היא צריכה להיות ציונית? היא אומרת, גברת דיין אומרת, היא במפלגה ציונית. כן, המפלגה היא ציונית. רגע, אתה רוצה להיות במפלגה ציונית ולא להיות ציוני? אני לא מבין את כל הדברים האלה. אם אתה ציוני עכשיו, לעניין ההתנצלות שלה, רק שנייה, לעניין ההתנצלות שלה, מתי נזכרה להתנצל? אחרי שהיא הייתה חברת כנסת והגיעה לבית המשפט, אז היא, עד הרגע ש... היא שכחה. היא שכחה שהיא אמרה שחיילי צהל לא זה. דברים כאלה שאומרים לא אומרים בטעות. דברים, גברת דיין, שנייה. דברים כאלה לא אומרים בטעות. דברים כאלה אומרים שאתה מרגיש אותם ואתה הולך איתם כל החיים. אתה לא פתאום בא ואומר, אני נוסע, אני לא עומד בתפירה של חיילי צהל. זאת אומרת שכל החיים שלך לא עמדת בתפירה של חיילי צהל. אז אוקיי, אז הנקודה הזאת ברורה. אני רוצה לעבור לכנסת, למה שמתחולל שם בשבוע האחרון. ויש הרבה התכתשויות בין אופוזיציה לקואליציה. והיה רגע אחד שבו יריב לוין פנה לשר המשפטים גדעון סער, יושב ראש תקווה חדשה לשעבר, שר מהליכוד, בואו נראה את זה. הנציגים חבר הכנסת טוב, הסבר הגיוני, משפטי. לשמוע הסבר כזה משר משפטים זה עצוב. מכיוון שהתזה המרכזית של אלה שהיו בצד השני כל הזמן, שאתה צריך לתת זכויות למיעוט. דמוקרטיה זה לא שלטון הרוב. זה שלטון הרוב עם התחשבות בזכויות של המיעוט. עכשיו, אני לא מצפה מהם להרבה, כן? אני, במידה רבה, לא אכפת לי שזה קורה. כי אני יודע שהשלטון יתחלף מתישהו, לא רוצה להגיד מתי, אני לא אאמר על זה, אבל הוא התחלף מתישהו, ואנחנו מקבלים לגיטימציה מוחלטת לדרוס את האופוזיציה בפעם הבאה. הם עכשיו נתנו לנו את כל מסלול הדריצה, ולדעתי זה מה שיהיה בפעם הבאה, כי אי אפשר לנהל משטר פרלמנטרי, כאשר למיעוט אין כמעט זכות ביטוי. זה יחזור להם כבומרנג, okay. ואני בסתר ליבי, אני די מאושר שזה okay. קורה. אוקיי, דינה דיין, את רואה את ההתרחשויות האלה, הייתם באופוזיציה הרבה שנים, יצאתם נגד החוק הנורווגי, חשבתם שחוק הממשלה החילופית הוא גם חוק נורא והיום, והנה אתם יותר גרוע מהליכוד, בימיו הטובים. אז אני, פה אני מסכימה איתך מוטי, אני מתביישת בזה, אני חושבת שהמעשים האלה הם מעשים לא נכונים, אני רואה את האופוזיציה, והיא אופוזיציה לוחמת, אתם יכולים להיות גאים בעצמכם, חברי הכנסת שהיו רק לפני רגע קט, שרים, יושבים ונותנים שם פייט, והציבור רואה את זה, ואתם יכולים להיות גאים בזה, אני חושבת שמתוך איזושהי חולשה או חשש, ופה הם עושים טעות, הם צריכים ללכת עד הסוף עם השיטה שלנו, זו השיטה כרגע, הם לא יכולים לאכול את ההוגה ולהשאיר אותה שלמה, ובזה אני מסכימה איתך מוטי, אני חושבת שזה טעות שלהם, הם צריכים לתת את המקום בוועדות, אני חושבת שאין מה לחשוש, אני חושבת שיש פה הזדמנות גם להחזיר עטרה ליושנה לכנסת, סוף סוף אנחנו רואים את הכנסת שלנו פועלת, אנחנו רואים את נציגי הציבור שלנו עובדים, בעיניי ההתנהלות, ואתמול שמעתי גם את מיקי זוהר שם בכניסה לוועדה המסדרת, לא צריך להגיע, לרדת לרמה כל כך אישית ונמוכה, צריך לתת את הכבוד לחברי הכנסת מהאופוזיציה. דינה דיין, אנחנו צריכים לסיים, תודה רבה לך על הדברים האלה, גם לך מוטי אוחנה. בנימה מפויסת זו, נצא לסוף שבוע, כי עוד מלחמות רבות צפויות כאן בבית הזה כנראה. אז אנחנו מסיימים, תודה לכל מי שליווה אותנו, נהיה כאן שוב ביום ראשון, באותו המקום ובאותה שעה.
שיהיה לכם סוף שבוע נעים ושקט, להתראות.